תביא את השביט, בבקשה. שיר קצר שמבטא, בעצם מסכם את החוויה הראשונה שלי כבוחרת בעבודת הסופרים. כוונות, הוא גם הוא מתכתב עם השיר של נורית. כוונות טובות. אנשים טובים מכל קצווי הגיעו לבית הפואטיקה. בית מלא כוונות טובות, דינמיקה ולוגיסטיקה. אך גם אקרובטיקה ופוליטיקה. אנשים טובים, אל נא פאניקה. כן, פרופורציה ולוגיקה. אולי אפילו מעט מיסטיקה וצלילי מוזיקה יוציאו את ההרמונים מאש האגואיסטיקה. יפה.